טיפה כאן מצפון לנו, עם בניין הישיבה, המתנשא שם באופן יפה מעל. עתניאל, יישוב שגרעינו התחיל לחשוב ולתכנן אותו בסביבות 1980, היה באזור פינוי ימית, גרעין, שעשה פה איזשהו ביקור במקום וחיפש באמת היכן לנטוע, היכן לבנות, ובחרו את הגבעה הזאת שמשקיפה על נחל חברון, שעליו נדבר בהמשך, ועל קיר בית רבות, דביר הקדומה שגם עליה תכף נדבר. בעקבות הסיור שלהם מבצעים פה רכישת קרקע מאחד מערבי הסביבה, שקרקע פרטית רשומה על שמו. אפשר לומר שזו הייתה רכישה אולי השנייה אחרי רכישת אברהם אבינו בחברון, אז באזור הזה של חברון זו הייתה הרכישה השנייה. באותה תקופה עדיין ציונות הייתה דבר, לא מילה גסה, ושיהודי יכול לקנות קרקעות בארץ ישראל ודאי שהייתה עובדה ברורה, שלא כמו היום, חזרנו קצת למדיניות הספר הלבן, פתאום יהודים לא יכולים לקנות קרקעות ביהודה ושומרון, אבל באותה תקופה עדיין הציונות הטבעית של כל יהודי הייתה ברורה, שרירה וקיימת, ולכן הקרקע נבנתה, ועל הקרקע כבר ב-1982, כעבור שנתיים, עולים בהתחלה כאחזות נחל, לאחזות נחל דורית, והאזרחות הזאת ממשיכה ומתאזרחת למעשה. ב-1983 עולים ראשוני המשפחות, גרים בתחילה בקרוונים, אפילו גם לא קרוונים, אפשר לומר מבנים הרעים יותר, ובדיוק ברעונים, מה שקראו להם אז. היום אנחנו מכירים קרווילות, אז קרווילות לעומת הברונים באמת זה וילה. ושימו לב, ברוך השם אנחנו מדברים היום על יישוב שמתפרס, כמו שאתם רואים, מלוא העין, ישיבה גבוהה, בית ספר, בהחלט ישיבה תיכונית, בהחלט גאווה ואחזות, וזה רק התחלה, כן, באזור הזה של דרום הר חברון. אז באמת כשמדברים על דרום הר חברון, אנחנו ניתן כמה מושגים בסיסיים, מהנגב שנמצא בדרום ועד לאזור הצפון, אזור, למעשה יש רכס אחד שנקרא לו גב ההר, הרי יהודה, לאחר מכן הרי ירושלים, ולאחר מכן הרי שומרון, רצף אחד ברור של ציר, כאשר אם אתה עולה מהנגב יש לך שני רכסים על מנת להגיע לרכס הזה, רכס אחד, רכס נהריה, הוא נקרא לו הרכס הדרום הערבי, ורכס מעון, הרכס הדרום מזרחי. כאשר אנחנו עולים, והמרגלים שעלו למשל לרגל את הארץ והגיעו לחברון, באמת מעניין איך הם עלו, אם עלו מהשלוחה הדרומית מערבית או הדרומית מזרחית, לא משנה לענייננו, כאשר מגיעים לאזור חברון למעשה מתאחדים שני אותם רכסים ומתחיל קו ברור דרך האבות, אנחנו קוראים לה היום, על בסיס פחות או יותר ציר 60 של היום, ואיתה אפשר ללכת באופן ברור בציר מסילה קבועה עד שכם. בשכם שוב יש לנו התפצלות של הדרך, אם אנחנו רוצים להמשיך צפונה לכיוון אזור גנים, לכיוון עמק ישראל, כן, לכיוון העמקים כבר הצפוניים יותר, אז יש לנו את הרכס, גם שם יש לנו את הדרך הצפון מזרחית דרך העמקים שיורדים בסופו של דבר דרך קבטיה לכיוון עמק דוטן ולכיוון עמק ישראל, או הדרך הדרום הצפון מערבית שהולכת דרך מה שאנחנו מכירים היום חומש, או חוצה את הרכס של חומש וממשיכה עליו, בסופו של דבר גם היא מגיעה לעמק דוטן, ומשם היציאה לכיוון גנים, לכיוון עמק ישראל. כשאנחנו מדברים על האזור הזה של דרום הר חברון, אמרנו יש את הרכס הדרום מערבי והרכס הדרום מזרחי, גם יש הבדלים ביניהם בכמות למשל המשקעים שיורדת, כשאנחנו מתקרבים מערבה יש בסביבות 600 מילימטר לשנה, מתרחקים מזרחה אנחנו כבר יורדים כמעט למחצית, ולכן משם אנחנו רואים יותר את המדבר, ועדיין הזוהר הזה הוא ספר המדבר, משום שהוא מהווה חיבור לשני מדבריות, מצד מזרח שלנו מדבר יהודה, והרכס הדרום מזרחי, רכס מעון, גולש לכיוון מדבר יהודה, ומכיוון דרום הנגב באמת הרכס הדרום הערבי גולש בסופו של דבר אל הנגב, כאשר יש לנו שני מדבריות כאלה שנפגשים
בחבל ארץ אחד. זה מקום מפגש של הרועים ונוודי המדבר עם הפלאחים, כמו שקוראים להם היום, או יושבי הקבע, מעבדי השדות, ונוצר קשר, קשר של כך ותן, סחר ומחר, צון, בקר, חלב, גבינה, אל מול תובת השדה. עוד דבר שמאפיין אזור כזה הוא היותו גם מקום לנקרא לזה שולי החברה, האנשים הנרדפים או האנשים שמנסים לחיות בצל החוק או רחוק מהשלטון המרכזי. ולמשל דוד המלך, כאשר הוא בורח משאול שנמצא במרכז הארץ באזור בנימין, אכן מגיע לכאן, וכאן בנדודיו הם באזור הזה, ורבים היישובים כאן באזור שנזכרים בנדודי דוד. דוד אגב לא שוכח את זאת, כשהוא היה הפך, הוא הופך למלך, הוא נלחם ושולל שלל מהמלכים, הוא שולח חלק מהשלל כמתנות לאותם ערים ומקומות שבהם הוא הסתתר. כמובן מטבע השנים, כאשר שנים שחומות, המדבר חודר אל ההר, והאזור הזה הופך להיות שכיח ומדברי, והפוך, כאשר יש שנים שחומות ויש על בגשם, הירוק הזה שאנחנו רואים מול העיניים יורד ומגיע עד אזור באר שבע. ולכן האזור הזה באמת הוא רצוף בהתיישבות לאורך כל התקופות, התיישבות שבה אנחנו רואים גם את החיבור בין עבדי המדבר וגם בין עובדי האדמה, השדה. יש פה המון המון גידולים של גפנים או של דברים אחרים, זאת אומרת תגובה אחרת, וריבוי מתקנים חקלאים שנמצאים כאן בסביבה מעיד על כך. הקרקע באזור הזה של דרום הר חברון, והיא זאת שמעצבת את הנוף, שהוא נוף לא מבוטר ממש באופן קניוני, אלא נחלים רכבי ידיים וכיפות מעוגלות, הוא קרטון שלמעשה קרום של נרי, קרום של סלע עבה, מוכר לנו גם מאזור שפלת יהודה, ולכן יש כאן ריבוי של בורות. אנחנו מספיק שאנחנו פודרים את השכבת הסלע הזאת של מטר, מטר וחצי, ומגיעים לקרקע נוחה לחציבה לבורות ולמאגר מים, משום שזה קרקע עתימה וקל לגור במים, והאזור הזה צריך מים במשך הקיץ, בחורף יורדים כאן גשמים, נגר עילי יורד אל הבורות באמצעות מערכות של תעלות ומזינות הבורות. גם מעיינות יש כאן בסביבה, וחלקם נובעים באזור נחל חברון, שעליו נדבר בהמשך. מישהו בבית כובע, הזכרת את גולות עילית, גולות תחתית? תכף, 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 נגיע לזה. אז לפני שנדבר על המקום שאנחנו נמצאים כאן, קצת מסביבנו, ממולנו, אתם רואים נחל חברון מתפתל ממש בצורה יפהפייה ומבודד איזשהו גבעה ניסית, כן? למעשה תל עתיק, והופכת אותו לישות בפני עצמה, די מבוצרת ומבודדת מסביבתה. הנחל ממש מקיף את הגבעה הזאת, והשם במפות העתיקות ועד היום הוא חירבת רבות. כאשר ברוך השם זכינו לשוב לארצנו עם שיבת ציון האחרונה שממשיכה והולכת, המחקר הגיאוגרפי של ארץ ישראל לראות את אתרי המקרא כמובן הפך להיות חלק בלתי נפרד מאוהבי הארץ, ובין היתר נעשו ניסיונות לזהות את ערי המקרא. אנחנו נמצאים בשטח נחלת יהודה מובהקת, אולי נגיעות שמעון שנחל יחד עם יהודה בשילי האזור הזה שאנחנו נמצאים פה בשולי, ודביר המקראית, העיר של כלב בן יפונה, של עתניאל בן כנס, כן, כלב בן יפונה נוחל את האזור כנחלתו מאחר והוא עלה לכאן עם המרגלים, אבל בתוך משפחת כלב בן יפונה, כאשר רוצה כלב לכבוש את דביר, הוא שואל מי יכבוש אותה, כן, יקבל את ביתי אכסה לאישה, ועתניאל בן כנז למעשה הוא זה שכובש את המקום, ואכן הופך להיות חותנו של כלב בן יפונה. תכף נדבר על גולות עילית, גולות תחתית, אבל איפה אוכן אותה דביר המקראית? כאשר עדיין לא חזרנו לכל שטחי המולדת והחזקנו רק בחלקם לפני 67, זוהתה דביר המקראית עם תל שנמצא למטה, תל בית מרסין, תל דבירה זו היה נקרא,
ובעקבות הזיהוי שם הקיבוץ לידו, כן, מול, בגלל זה הזיהוי של, של דביר המקראית עם אותה חורבה, הקיבוץ שהוקם ליד אותה חורבה נקרא בשם קיבוץ דבירה. הכל מבחינת התקופות היה יחד בטל, הסתדר מבחינת התקופות הגיאוגרפיות, אבל לא הסתדר, סליחה, התקופות הארכיאולוגיות, אבל לא הסתדר עם המיקום כל כך, משום שדביר, לפי הסיפורים המקראיים, אמורה יותר להיות בער, ולכן באמת לא כל החוקרים הסכימו עם הצעת הזיהוי הזאת, אבל בהיעדר הצעת זיהוי אחרת, אז זו הייתה אז המקובלת. כבר פנחס נאמן, שהיה מגדולי חוקרי הגיאוגרפיה המקראית בעת החדשה, אכן פקפק בזהות של אותה דביר של אז, אבל לא הייתה הצעת זיהוי אחרת. והנה כאשר זכינו לשחרר חבלי מולדת, ובהגיענו למקום הזה גילינו חורבה שנקראת חורבת רבוד, שבסקר הארכיאולוגי אנחנו מזהים בה ממש את כל תקופות האמורות במקרא לגביה, כולל כיבוש אלים בתקופת ההתנחלות, תקופת יהושע בן נון, אותו כיבוש של כלב או של עתניאל בן כנז. אנחנו מגלים עיר מבוצרת שלכן היא הייתה קשה באמת ובלתי חדירה, והיו צריכים מבצע צבאי כדי ללכוד אותה. מזהים את אותה חורבן, מזהים את המבנים החדשים שהוקמו, מבנים יהודיים במקום. וזה התל שאנחנו נמצאים ורואים מולנו, והצעת הזיהוי הזאת היא, כאשר היא מבוססת גם מבחינה גיאוגרפית, גם מבחינת הממצאים וגם בשימור שם, כאילו דביר ורבות שיביאו שותיות, אכן מאששת את הצעת הזיהוי, והיא הצעה מקובלת היום על רוב החוקרים, את דביר המקראית שנמצאת מולנו. בכלל, כאשר יהושע פרק ט"ו מפרט... דביר זה מצד שמאל, אם אתה רואה את הפה, ממש ממול, משמאל האנטנות. למעשה כל התל, כל התל, כאשר האנטנות נקראת חיר בית הצ'קרה, שם נמצא בית הקברות של העיר, כן? על המורדות ועל של האזור הזה נמצאים בתי הקברות של העיר, מערות קבורות, קבורת כוכים, והתל נמצא יותר איפה שאתה רואה את המסגד החדש הזה עם הכיפה, שם יותר. אגב, התל הזה הופך להיות מאוכלס מיום ליום יותר, כי כאשר יש שם עדיין שרידים, כמובן שאנחנו עוברים שוד עתיקות והרס עתיקות גדול ומחיקת שרידים מארצנו, אבל עם זמני של כמה עשרות שנים שחי פה לא יכול למחוק 5,000 שנה. הוא יכול לנסות, הוא יכול לפגוע, עדיין רק מראה שהקשר שלו מזויף, עד כדי כך שאולי מחר הוא יטען שהוא היהודי האמיתי. ולכן יש עדיין מלא שרידים שם, ומומלץ לבקר, היינו שם כמה פעמים בטיול. תעשה לנו סיור שם, מה זה מומלץ לבקר? בעזרת השם, בעזרת השם, עוד חזון למועד. עכשיו מזרחה שאתה כבר בדרום. כאשר באמת מחלקים, פרק יהושע בט"ו מחלק את נחלת יהודה, הוא אכן מפרט אותם לפי אזורים. והוא כותב ככה. והיו הערים מקצה למטה יהודה אל גבול אדום בנגבה. קודם כל הוא מתחיל עם אלה שנמצאים בגבול המזרחי, כן? ושם הוא מפרט קפציאל, עדר, יגור וכולו וכולו. בהמשך הוא מפרט עוד אזור בשפלה. בשפלה את אשתאול, צורה, אשנה, זנוח וכולו. אנחנו מכירים חלק מהצעות הזיהוי להם, חלק נשמרו בשמם עד עצם היום הזה. ובהמשך הוא מפרט והוא מגיע אל פסוק שמתחיל, הוא בהר. בהר הכוונה בהר חברון. הר חברון, מה יש לנו על ההר? אנחנו נמצאים ממש על ההר. הוא בהר שמיר ויתיר וסוחו ודנה וקריאת צנה היא דביר, כן? דביר, קריאת צנה, יש לה כמה שמות כנראה. קריאת צנה היא אחת מהם. ועיניו ואסתמוע וענים וגושן וחילון וגילו, ערים 11 וחצריהם, חצריהם הכוונה כפרי בת שנמצאים בסביבה. לא כל הערים האלה מזוהות במקרא, לחלקם הצעות קדומות שדווקא בסקר החירום שנערך כאן לא מתאוששות, וחלק אנחנו כן אכן יכולים לזהות עד עצם היום הזה.
החובה שאנחנו יושבים עליה כרגע נקראת חירבת, מישהו ראה במפה? חירבת ערבי, יפה. ולכן מזהים פה חלק מהחוקרים, וגם פנחס סלימן אכן מזכיר את ספרו, הוא מזהה כאן את העיר ערב, אותה עיר שמופיעה מיד, הוא בער, כן? הוא בער, שמיר, יתיר וסוחו, דנה, כן, גביר, עיניו השתמוע, גושן חולון, וכולו, ערב ודומה ואשם. ערב, הוא מזהה אותה כאן, כאשר ערב היא לא סתם עיר ביהודה, עיר שנזכרת ככה בדרך אגב, אלא כאשר מפורטים גיבורי דוד, 33 מגיבורי דוד, שרי צבא, נקרא להם המחתים או המגדים של דוד, אז מופיע כאן פהרה ופרה הערבי, זאת אומרת מהעיר ערב, גם בדברי הימים הוא מופיע בשם אחר. אם כן, הערב הייתה לא סתם אלא עיר, עיר אלא שהייתה, כמו שכנראה היה בו אולי מדרשה צבאית או פנימיה צבאית שהצמיחה פה מפקד, כן? קדם צבאית אולי, לא סתם עותניאל ממשיכה במסורת. אז כשאנחנו מדברים על ערים נוספות שאנחנו יכולים אולי לזהות כאן בסביבה, אז אמרנו את דביר אנחנו מקראים, רואים מסביב, סוחו, הרי שעל רכס דהריה ממערב, דרום מערב לדהריה, יש לנו חובה שנקראת חירבת שוויקה. המעניין ששוויקה מזהה שלושה מקומות, אכן מזוהים במקרא עם סוחו, יש לנו את סוחו שנמצאת בעמק האלה, גם בחירבת שוויקה, ויש לנו עוד סוחו שנמצאת באזור עמק חפר, כן? נציב השלישי של שלמה, לא דור, כן, נפת דור וחפר וסוחו. סוחו שם מזוהה בכפר שכן נמצא בקצה האזור נחלת חפר, וחירבת שוויקה הרס. עוד הפעם שוויקה מזוהת עם הסוחו, וגם כאן אנחנו רוצים את חירבת שוויקה שנמצאת כאן מדרום מערב לדהריה. לא, עוד פעם אמרנו שחלק מההצעות הזיהוי הן לא מבוססות ולכן אני לא אמר לכם את כולם, אבל חלק הן נשמרות גם מבחינה גיאוגרפית וגם מבחינת שימור. ואכן עיניו, יש לנו שני חורבות שנמצאות בדהריה, אחת ממש בדהריה, במזרח דהריה, השני קצת מדרום מזרח לה, שנקראת חירבת ענב פוקה, אל צעירה, סליחה, חירבת פורה, כאילו ענב הצעירה, וממדרום מזרח לה עוד חירבה שנקראת בשם חירבת ענב. אגב, המעניין הוא שאכן אנחנו מוצאים שענב ככל הנראה ענב של בית ראשון או ענב של בית שני, כי בספר הומנסטיקון של אוסטריוס הוא מזהה כבר ענב שיותר מתאימה לענב שנמצאת מדרום מזרח, אבל שהיום יושבים בנוצרים. כנראה שהיישוב העתיק את מקומו בשיבת ציון, וזה מקובל בהחלט. יש סמוע, כמובן עם העיירה סמוע והבית הכנסת שהתגלה בו, ענים, כן, חירבת ענים, עד עצם היום הזה, גושן, חולון, גילו, גילו הוא רואה כמה קולמוסים נשברו במקרא בשביל לזהות את גילו זו, משום שהרבה טעו לזהות אותה עם גילו אחרת שנמצאת בצפון יהודה, היום ג'אלה, הרכס בג'אלה והסביבה. ואם כן, אנחנו נמצאים באזור יהודי מובהק שנושא כאן מסורות, חלק אפילו בשם, כמובן בסיפורים שנמצאים כאן באזור, כבר מסיפור האבות שמגיעים לכאן לחברון ויורדים מכאן דרך נחל חברון לכיוון באר שבע, ועל זה נדבר בנחל חברון, ונמצאים כלפי דרום, כמובן ההמשך במרגלים שמגיעים לכאן ומכאן הם עולים ומגיעים לחברון וכיבושי יהושע והתנחלות יהודה באזור. אנחנו מכאן נמשיך לכיוון נחל חברון, נמשיך טיפה לרכס להגיע לאיזשהו בריכה, מעיין קטן, בריכה יותר נכון, ומשם נרד לנחל חברון ונדבר מעט על נחל חברון. גולות, לגבי גולות, כאשר אנחנו עורדים מהוואדי שממשיך כאן מאחורי הערים, אתם רואים, נכנס בין הערים, יש שני מעיינות בתוך הנחל, שנקרא, אחת היא פוקני, מה שנקרא העליונה, השנייה היא תחתני, מה שנקרא תחתונה, והן מזוהות עם
הגולות עילית, גולות תחתית, גם בשל קרבתם אכן לעיר דביר, וגם בשל... גולות העיר. מה? הגולות, רואים מפה. לא, לא רואים. לא רואים, אבל אם תראה את הצד הקיצוני הזה שמתחת לשלוחה, הרכס הזה מאחוריו, יש בוואדי ושם נמצאת... אחורה בוואדי ויש שם שתי בארות. כן, בדיוק. עכשיו, שני הבורות הללו הן בורות עתיקות, אבל אני רוצה להגיד לכם משהו, הזיהוי אכן של הבארות האלו הוא הגיוני, אין שום סיבה להתנגד לו, אבל מצד שני אין סיבה לקבוע שהוא יכול להיות בכל מקום אחר באזור, משום שעוד הפעם אנחנו רואים על עיר וחצריה. עיר זה לא רק העיר, יש לה תחום טריטוריה, כפרי בת. אנחנו מדברים על תלונה שאין כאן מים, ולכן מביאים לרשות כביכול, לרשות עתניאל, זכות אכסה אשתו, כן? שני מקורות מים חשובים, אז בעלות על מקורות מים הייתה שפטי, חמולתי. פה הוא מקבל מראש השבט, מכלב בן יפונה, הוא מקבל את שני הבארות האלה, לפחות להיות בארות כל באר אחרת בסביבה, כמובן שצריכות כנראה להיות בצמדים, אחת עליונה ואחת תחתונה. השם בכלל גולות נשמר כאן בחירובה שנמצאת חירובת אל גול, שנמצאת ממערב לדעריה, תפתחו את המפה, אתם תראו, ממזרח לדעריה טיפה דרום-מזרח, יש קרבה שנקראת חירבת אל גול, גם היא משמרת שם. עוד פעם, אנחנו מדברים על שם שהוא לא ערבי, אלא השמות שהבסיס שלהם הוא חוץ ערבי, ולכן הם משמרים שמות קדומים. אנחנו נמצאים בנחלתו, נחלתו של כלב בן יפונה, נחלתו של עתניאל בן כנז. לא סתם אנחנו שומעים על כלב, סליחה, על נבל הכרמלי, כי אם איש במעון, האסון שלו בכרמל, גם באזור הזה של מעון וכרמל, והוא כלבי. זאת אומרת, שימו לב לאיזה ענף שבט הוא שייך, ענף של כלב בן יפונה. זוהי נחלתו של כלב בן יפונה, ובתוך הנחלה הזאת מקבל עתניאל בן כנז את העיר הזאת כנחלתו, עם חצרותיה, אגב, שרוצים לעלות מכיוון מדבר יהודה, ועולים דרך נחל הקיני, דרך מגיעים כמעט לנבי יקין, מגיעים בסופו של דבר לאזור הזה שגובל עם נחלתו של עתניאל בן כנז, ולכן, כאשר הקינים, כתוב, החותני משה, הקינים חותני משה עלו מעיר התמרים, עלו את עתניאל בן כנז לדביר, נכון? הם עלו, קראנו על פרשת יתרו שבוע שעבר, מה קרה עם הקינים? אוקיי, יתרו חוזר, נכון? בסוף הפרשה יתרו חוזר, חזרה לעם, מה קורה איתו? המדרש מספר לנו שהקינים הלכו והתגיירו, או חלק מהם לפחות. אם תשימו לב, לפני פרשת יתרו, כאשר אנחנו קוראים במקרא לגבי עממי הארץ, אנחנו קוראים גם על הקינים, כחלק מהעממים שאותם צריכים להשמיד. מה קורה אחרי פרשת יתרו? אנחנו לא שומעים על הקינים, זאת אומרת, פתאום הקינים כבר אינו עם שצריך להשמיד אותו. מישהו שהוא קרת ברית עם ישראל, ברית אמת, שלא כמו הגבעונים לאחר מכן שקרתו ברית עם ישראל, ברית שהייתה מבוססת על שקר. אותו קינים, חלקם קיבלו עליהם כנראה את היהדות, חלקם הפכו אפילו להיות חותנים של אנשים מכובדים כאן בעם היהודי. חלק התפצל והלך כבר צפונה, יעל אשת חבר הקיני. גם היא מוזכרת עם סיסרה בסיפור הניצחון על סיסרה. אותם קינים מגיעים לכאן ועולים לדביר ולומדים בבית מדרשו. מאיכן הם עולים? מעיר התמרים. עיר התמרים מיד אומרים חז"ל שהזבוד הוא שנה של יריחו, כי אצל חכמים עיר התמרים תמיד היא יריחו, למרות שזה שגוי. למה שגוי? ראשית, לא יכול להיות שבתקופת עתניאל בן כנז יריחו הייתה קיימת. יריחו נחרבה על ידי יהושע ונוזרה חזרה על ידי חיאל בית האלי. אנחנו מדברים כבר על מלכי ישראל שנים רבות לאחר עתניאל בן כנז. אבל אנחנו מדברים שבין לבין לא היה שם. לא היה שם כלום, גם התנ"ך מעיד לך, כן? בסגיב בחורו, כן? נכון? יסדיה ובסגוב, כן, מעצב ידלותיה, נכון? אנחנו יודעים, עד אז לא הייתה יריחו, אגב, גם, זאת אומרת, לא שומעים עליה בכלל. ואם כן, עיר התמרים הזאת לא יכולה להיות יריחו. אממה, שאנחנו רואים במקרא עוד מקומות שבהם נקראו עיר התמרים. תדמור למשל, יש כאלה שקוראים לה תדמור שהדלת במקרה נפלה שם, זה תמר, כן, שבמדבר יהודה. כמובן שגם עין גדי היא עיר התמרים. ואנחנו רואים את זה לאחר מכן בדברי הימים, כאשר מלחמה בין מלך ישראל למלך ארם, נכבשת עיר התמרים, עין גדי.
ולכן סביר יותר להניח שבאמת מי עולה עיר התמרים שממנה עלו הקינים יושבת בעין גדי. ומי עין גדי המעניין שעולה מעלה קדום, אותו מעלה שדרכו ירד מלך ישראל, שעליו יושבים שני מוצבים, חירבת אל רדום, כן? שהם מוצבים מתקופת מלכות, מלכות יהודה, זאת אומרת נמצאים שם חרסים אפילו של שליחים מתקופת יהודה אל מפקד האזור, מצודות ישראליות מובהקות. ואיך נקרא העיר, הער סליחה, ששולט על הוואדי הזה? ג'בל קיני. איך נקרא המעבר? ואדי קיני, ואדי קינה. איך נקרא אם אתה עולה טיפה ומגיע עד למעלה, עד לשלוחה, נקרא לזה הצפון מזרחית? הקין, אחד מערי יהודה, נכון? עד היום נבי יקין. ואם כן, אנחנו מזהים כאן המון שמות שמזהים ומסמרים לנו את השם קינים שנמצאים כאן בסביבה ועולים מעין גדי. הדגש עולים, כתוב עולים, לא כתוב נוסעים, עולים זה התנ"ך הוא די מדויק, משום שהם צריכים לעלות במעבר, במעלה, ומגיעים עד לאזור הזה. נמשיך הלאה ונעבור דרך עוד איזשהו מצודת, אגב, כאן כרגע יש מצודת דרכים, שרידים של מצודת דרכים, רומית, תחתנו יש דרך ראשית שעברה פחות או יותר הציר 60 לכיוון המדבר, ודרך שיורדת בנחל, ושנהיה בנחל חברון, נספר לכאן הנחל הזה יורד ומה המשמעות. כרגע לא זה, יכול להגיד. הגענו לכאן, למעשה הקטע נחל שאנחנו התחלנו בו הוא תחילת נחל חברון, מהקטע הזה מתחיל הנחל להיקרא בשם נחל חברון. כאן למעשה הוא אוסף כל מיני יובלים עיליים שמגיעים מכל האזור של חברון, מהעיר חברון עצמה, ויובלים שיורדים מתנגזים לנחל הזה, ויובלים שיורדים אפילו מהרכס השני, הרכס הבא של הרי חברון, הרכס הדרום-מזרחי, רכס מעון. גם השמות שמופיעים בחלקים העליונים של הוואדיות, שמות של קטעים, של קטעים, של חלקים, יכולים ללמד אותם אולי על מסורות קדומות. אנחנו יודעים למשל שבאזור שילו, העמק של שילו נקרא, חוץ מעמק סילון, הוא נקרא סעל אל בנת, כן, עמק הבנות או סעל אל עיד, עמק החג, העיד זה חג, משמרת שם חג לשם בשילו מימים ימימה, והבנות שהיו מקבלות בשדה. אבל הילולים ביין היו עושים גם כאן מן הסתם, בערי חברון, גם כאן היה בציר של יין, גם כאן היו ימים מיוחדים או שבוע מיוחד לפעילות חקלאית, כמו נבל הכרמלי שגוזז את צונו, ומגיעים דוד ואנשיו ומבקשים איזשהו חלק מאותו תנובה חקלאית, לאו דווקא צמר, זה יכול להיות גם חלב, זה יכול להיות גם גידולים קרקעיים וכדומה. ואכן אחד מיובלים שעולה לכיוון האזור של מעון והסביבה נקרא בשם ואדי אל העיד, גם עמק החוגגים או עמק החג. נחל חברון שמתחיל כאן, יורד אמרנו מי הרי חברון, יורד בצורה מאוד ברורה בשטח נחל גדול שמנקז אליו הרבה יובלים, עד שהוא מתמזג עם נחל גדול אחר, מי יודע איזה נחל? נחל באר שבע. נחל באר שבע למעשה בדיוק ליד העיר באר שבע הוא נפגש ומתמזג עם נחל באר שבע. אתם זוכרים את אברהם אבינו? אברהם אבינו למעשה יהודי שמאמין בקדוש ברוך הוא בכל רגע, בכל מילה, בכל דבר, ולוקח דברים כפשוטם, פשוטו של מקרא, לא מדרשי ולא אגדות. הקדוש ברוך הוא אמר לו דבר מה? הוא עושה את דבר הקדוש ברוך הוא ללא כחל וללא שרק. מה? לא היה לו רשי. לא היה לו רשי, בדיוק. אברהם אבינו עומד ומגיע לארץ ישראל. אומר לו הקדוש ברוך הוא, זנה עיניך ורואה, הארץ אשר אתה עומד עליה, לך אתננה ולזרעך. קודם כל מבין אברהם אבינו, כל מה שהוא רואה, לך, כן, הארץ אשר אראך, כל מה שהוא רואה, זה אכן שלו. איפה הוא עומד באותו זמן, אגב, אברהם אבינו? בהר בעל חצור. הר בעל חצור, 1016 מטר מעל פני הים, ההר הכי גבוה בשומרון, ביום בהיר, אתה רואה עד החרמון. אתה רואה את עמק הירדן, אתה רואה את שפלת החוף.
דבר נוסף הוא אומר לו, קום והתהלך בארץ לך, כן, כל מקום אשר תלך. בקיצור, גם איפה שאתה הולך, שלך. הוא מביא לי כאן שתי ציוויים. א', הנוף, מה שהוא רואה עד מלוא העין שלו, וגם קום והתהלך בארץ עם הרגליים נוחלים את הארץ. כאשר הוא עומד בהר בעל חצור ומסתכל מדרומה, יש לו מכשול, יש לו הר אחד יותר גבוה, שמקשה עליו לראות ערים ורכסים מעבר. וזה ההר הכי גבוה ביהודה, הר חלחול, 1026, 1021, תלוי באיזה מפות מסתכלים, כנראה 1021 זה אמיתי, 1021 מטר מעל פני הים. אברהם אבינו לא מתבלבל, מה מיד הוא עושה אחרי שהוא יורד משם? הולך לאיפה? אלוני ממרא. הוא בדיוק עוקף את הרכס של חלחול, ברגע שהוא מגיע לנקודה הגבוהה ביותר, הוא יורד טיפה איפה שהוא יכול לראות את כל מרחבי חברון, עד באר שבע, עד הנגב, תסתכלו איזה נוף, תחשבו מה קורה יותר גבוה, ושם באלוני ממרא, שהיום מזוהה את ברמת אל חליל, הוא ממשיך ומסתכל עליו, והוא נוחל את הארץ עם העיניים. ולאחר מכן, איפה הוא יורד? לבאר שבע. איך הוא יורד לבאר שבע? פשוט עם הנחל, מחברון, הנחל, תוואי ברור, מגיע עד באר שבע, העיר הגדולה על ספר המדבר. נחלת את באר שבע, נחלת למעשה את כל הנגב הגדול. הנחל, אגב, נחל חברון שמתמזג לנחל באר שבע, בהמשך מתמזג לנחל אחר גדול, נחל הבשור. נחל הבשור נשפך לים התיכון באזור נצרים, מדרום לנצרים, שתיבנה ותיכונן במהרה בימינו. ולמעשה, לכל אורך הנחל, אנחנו נתקלים ביישובים לאורך כל התקופות שניצלו כמובן את הנחל לשימושים שלהם. חיר בית אל גוף שנמצאת כאן ממש מולנו, אתם רואים את החורבה, רואים את השרידים שלה למעלה. אנחנו נגיע אליה בסוף, אבל לפני שאנחנו נגיע אליה, אנחנו נלך, נאגף את ההר עד למערות שנמצאות בקצה. אנחנו נגיע לשם, אנחנו נראה לכם, יש שם מערות קבועה מפארות, ואנחנו נדבר עליהן כשנגיע אליהן. אני מבקש עוד פעם מהמאחרים, זה מעכב אותנו, מעכב את החיילים. לזרז, פשוט להרים רגליים, אין לנו ברירה, צריך לעשות את זה בקצב סביר. אני לא הולך מהר בכוונה, אבל גם לא צריך לזכות. זאת קבר מפארות, בעיקר מירושלים, מירושלים של עיר הקברים של בית שני, לקראת שלעי בית שני, משפחות הכהונה בעיקר, אריסטוקרטיות, יש הרבה כסף ויש מעמד. לא מספיק כבר שיש לך וילה ובריכה ווולבו ואנטנה צלחת לוויין על הגג, אלא גם צריך אחוזת קבר מפוארת עם וי-פיי, חיבור ל-YES, משהו שתעשה אחרי 120. צריך משהו שמראה את מעמדך. תכף ניגע קצת במנהגי הקבורה ונבין למה, אבל יש לנו, הם מתחילים את אחוזות הקבר שלהם, את אותם מערות קבורה שבהם נקברים, להפוך למשהו מיוחד ומשהו שמושך את העין. אז לפני שנמשיך עם התופעה הזאת, בואו ניתן קצת הסבר קצר על מנהגי הקבורה בישראל. מנהגי הקבורה בישראל, המוכרים לנו מתקופת בית ראשון, הם קבורה במערות, לכל משפחה יש מערה. במערה הזאת נקברים דורות אחרי דורות, מישהו נפטר, מניחים אותו על משכב בתוך המערה, אוטמים את המערה, אם באמצע נפטר עוד מישהו פותחים, מכניסים גם את השני, אם לא אז לא. אחרי שנה, ביום הפטירה, חוזרים חזרה, נשארים רק עצמות, הבשר כבר נאכל, לוקחים את כל עצמות, יש בור מאספה, ושמים אותו יחד עם העצמות של כל דורותיו לשעבר, ובזה זה נקרא נאסף אל אבותיו. ממש ככה, כפשוטו, נאסף אל אבותיו, בבור המאספה נמצאים עצמות של כל הדורות אחורה. במערות יותר מפוארות בתקופת בית ראשון, אז למשכבים שהם היו סתם דרגשי סלע פשוטים, אז היו גם משכבים עם כזו אבן בולטת לשים את הראש, מעין קרית מאבן. המערה הייתה אטומה עם גולל שהיה מותאם לפתח, וזה היה מנהגי הקבורה. בית שני, קצת השתכללו, ולא עשו משכבים רגילים, אלא כוכים. נכנסים למערה, המערה אפשר עכשיו להיכנס אליה כל הזמן, אבל לכוכים יש איתום. יש אבן, סוגרת את הכוך למשך שנה, אחרי שנה לוקחים את העצמות, מכניסים לתוך גלוסקמה, לתוך קד אבן שבנוי, קד מחרס שבנוי לפי העצם הארוכה ביותר, עצם האמה, לשם מכניסים את העצמות. אתה יכול לראות כמה
גלוסקמאות כאלה, סליחה? הירך. הירך, סליחה. כמה גלוסקמאות כאלה מלאים בעצמות מונחים בצד. אנשים חשובים היו מקבלים גלוסקמה משלהם. לקראת שילה בית שני נכנס נושא הסרקופג. סרקופג מלשון הלטינית, סרקופג אוכל בשר. ארון שבתוכו מכניסים את הגופה. בארון הזה לפעמים הוא היה אישי והיה כתוב עליו שם הנפטר, ובו היו נשארים העצמות, והוא היה מונח בתוך מערת הקבורה. אותה מערת קבורה, כמו שאמרנו, שהייתה מערת קבורה משפחתית, כן, המערה של כהן זה ושל כהן זה ושל כהן זה, ואנחנו מוצאים חלק מהכתובות. בירושלים, שם היו רוב הכהנים, יש המון אחוזות קבר כאלו מפוארות, למרגלות הר הזיתים, כל הנושא של נחל קדרון, פינות נחל קדרון, נחל שמעון הצדיק, קבר אום אלעמד, קבר האשכול, קבר יסון ועוד ועוד ועוד. לעומת זאת, מחוץ לירושלים, בשומרון, אנו מוצאים מספר מועט של מקומות. אנחנו יודעים על חיר בית קורקוש, חיר בית טיבנה, על, על, על עוד כמה אתרים שהם שישה בסך הכל אתרים בשומרון שבהם יש מערות קבורה מפוארות, אחת מהן בחיר בית פורדיס, אנחנו יודעים ששם כנראה שייך הקבר לאשר על הבית של אורדוס, והקבר מאוד מאוד דומה לקבר באום אלעמד. מה זה קבר מפואר? חצר הספדים בכניסה לקבר רחבה מפולסת, הכניסה למערת הקבורה מאותרת עם עמודים, אמפריז למעלה עם כל מיני כותרות שונות של ורדה, של כל מיני סימנים אחרים מאותה תקופה, ובפנים, כמו שאתם רואים, מערות קבורה מפוארות, לכל כוך יש את הכיסוי שלו, בור מאספה לגלוסקמאות ממש מסודר, וזה היה סמל לעשירות ולאותה משפחה שזכתה לאחוזת קבר כזו מפוארת. כאן בדרום הר חברון אנחנו יודעים רק על שני מקומות שבהם יש מערות קבורה מפוארות, אז זה כאן בחיר בית אל ג'וף, ומדרום לאותניאל, מרחק קילומטר, קילומטר וחצי, חיר בית הסמיה שם, גם שם יש מסומן בעמוד ענן, אתם יכולים לראות, גם כן מערות קבורה מן הסוג הזה. העמודים שעמדו בכניסה לעליון, כמו שאתם רואים, נגזלו, הושחתו, אין יותר עמודים, אנחנו רואים אבל את הבסיס ואת איפה שהם התחברו. אנחנו רואים עדיין את האיתורים, חלקם מושחתים למעלה על המשקוף. בפנים ראיתם, יש את הבור עמידה שבו עומדים לשים את הארונות בתוך הגוחים, ובור מאספה שאליו אוספים את הגלוסקמאות או העצמות לאחר שנה מיום הפטירה. במנהגי האבל של אותה תקופה, יום השנה שבו היו באים והיו למעשה צריכים לקחת את העצמות ולהכניס לגלוסקמאות, היו צריכים לקרוע קריאה באותו יום, זה היה נחשב ליום אבל כמו אחד מאותם ימי השבעה. ככל הנראה, המערכת הזאת שייכת לחורבה האדירה שנמצאת מעלינו, חיר בית אל ג'וף. חיר בית אל ג'וף ראשיתה בתקופה, תקופה הכנענית, הברונזה ב' מה שנקרא, ובכיבושי יהושע כנראה היא חרבה ולא נושבה בתקופת בית ראשון. החלה שוב את ההתיישבות היהודית בה בתקופה ההלניסטית, בתקופת בית שני, יישוב מפואר, מקוואות, מערכות מסתור מתקופת בר כוכבא, זה בתקופה יותר מאוחרת, אבל אנחנו רואים שם כלי אבן, סימן שהיו שם גם כהנים, כי כהנים היו נזרים מאוד בטומאה וכלי אבן לא מקבלים טומאה, ולכן אולי זה מסביר לנו גם את אחוזות הקבר המפוארות האלה, שהן באמת יותר היו מתאימות לשכבה הכהנית של ישראל באותה תקופה. ופתי בעד, מתקנים חקלאים, אנחנו כשאנחנו נעלה למעלה אנחנו נתקל בחלק מהם שוד עתיקות אדיר וערס אדיר של כל האתרים, אז אתם תראו ממש חפירות שם וערס מוחלט של כל העתיקות. אנחנו צריכים להיות למעשה עוד 40 דקות על הכביש, יש לנו בערך 10 דקות רבע שעה טיפוס לחורבה, לא נהיה הרבה בחורבה, לא להתעכב, לעשות את העלייה ברצף למעלה, נשב לאיזה 10 דקות סך הכל מנוחה, הסבר, לראות כמה דברים, ומשם אנחנו נלך לכיוון הכביש. יאללה. מלמדים על הקשר שלנו לאורך כל התקופה עם המקום הזה, שגם במרד בר כוכבא, גם שעבר חורבן מוחלט, כבר אוסוויוס, כמו שאמרנו, במאה הראשונה לספירה, כבר מגלה כאן, במאה הרביעית לספירה, סליחה, מזהה כאן ומספר לנו על יישובים יהודיים שנמצאים כאן במרחב.
אוקיי, מה יש לנו למטה? למטה יש לנו מקום דריכה של גת, זרוקה, לא רחוק משם, האבן שממנה יוצא מות בית הבד, מה שנקרא. הבתולה בעבר הייתה כאן, היא כנראה מכוסה בכל השפוכת אפר שהמחפרון שעבד כאן כיסה אותה. בית בד תת-קרקעי נועד לכמה שימושים, כמובן, תת-קרקעי. שומר על היין בטמפרטורה גבוהה. מה? כן, שמן. שומר בטמפרטורה. גם שמן לא צריך לעמוד בשמן לטופחת. ובנוסף, במקומות כאלו נמצאים קברי טהרה לצד גתות כדי לדרוך בטהרה, וכך היין יכול לשמש גם לקודש. טוב, אנחנו נעלה על הציוד וננער את עצמנו מה...